הוא הלך להניח אותם, להגיד את הברכה ולחזור. ביום שהם הגיעו היה מסדר. משעה כזאת עד שעה כזאת, כשאתם חוזרים, משעה חמש אתם יוצאים למסדר בבוקר, מחכים עד שש שבא מפקד, ובעשר שאתם חוזרים מהעבודה, אף אחד לא יוצא מהצריף. מי שבין השעות עשר בלילה עד חמש בבוקר יוצא מהצריף, יריה. אין פה משחקים. אני. הוא לקח סיכון וכל בוקר הלך, והלך מאחורי הצריף, ארבע וחצי, והניח את התפילין. הוא הניח את התפילין. שבועיים ימים היה עושה את זה. אחרי שבועיים ימים השומר תפס אותו. והשומר היה מבסוט, למה הוא היה רבן. הוא תפס יהודי בחוץ בשעות שאסור להיות בחוץ. ואז הוא שמח שתפס אותו, הוא ידע שהוא יקבל דרגה סמל עכשיו, והביא אותו לקצין, כי לא אסור להרוג, הוא צריך להביא את זה לקצין שלו. ואז הוא הביא אותו לקצין. והקצין קיבל את ה... קיבל את היהודי הזה, אבל היהודי הזה הוא חזר, הוא כבר הספיק להניח, הוא תפס אותו שהוא חוזר, אתה מבין? והקצין אומר, מה עשית בחוץ? אבל למה השומר אומר שראה אותך חוזר, מה עשית? וניסית לברוח ופיחדת לצאת, אבל אסור לך לצאת מהזה, יודע, אתה יודע מה החוק. אין לי ברירה, אני לפי מה שאמרנו, הסברנו לכם, הוציא את האקדח, אני הולך לראות בך. הוא מוציא את האקדח, דורך כבר, מכוון אליו. אז הוא אומר, הקצין אומר, רגע אחד, תגיד לי, בשביל מה יצאת? לפני שאני ארוג אותך, למה יצאת וחזרת? ואז הוא אומר, תשמע, זה לא ניקצין, אתה הולך לראות בי. אז לא אכפת לי כבר, אני אספר לך בדיוק, אבל תבוא יחד איתי. סך הכל אני הלכתי מאחורי הצריף, ותראה מה הרביתי בו. הנחתי את התפילים והחזרתי, והיה אסור להחזיק תפילים במחנה, זה היה אסור. אז הקצין הסתכל עליו, על היהודי, מה בשביל דבר הזה אתה סיכנת חיים בשביל להניח את זה ולהחזיר את זה? פתאום הקצין משהו בראש שלו השתנה. זה לא מקרה יחידי. משה רבנו, אתה יודע שנולד והבת של משה רבנו רצה להביא את משה ומרים מרחוק שמרה לה והיא עקפה איפה היא לוקחים אותו, את משה בתוך הגומה. אז היא הביאה אותו למלך פרעה והוא אומר, מה הבאת? זה ילד מהעברים שמצאתי שלא תבעו אותו ושמו אותו לשוט בגומה. ואז הוא רואה שהבת שלו רוצה לגדל תינוק. טוב, אני אתן, אבל בוא נעשה לו מבחן קודם, אולי זה הוא חכם. אתה יודע כבר, אל תגלי לו, אולי הוא לא יודע. אני לא יודע. אתה יודע. כן. בסדר, אז אל תרצו לי. שמו לו יעני ופחם. ואז הוא עושה לו מבחן. הוא הביא פה אש, ופה הוא הביא זהב. והביא את התינוק ליד האש וליד הזהב. מושל בתוך תינוק הוא כבר ידע, והושיט היד שלו ישר לזהב. לא, אז המלאך הושיט. ובא מלאך מלמעלה, דחף את היד לתוך האש. מה עשה משה רבנו שנשחה באש? שם בפה. ואז מאז הוא נכבה. ונאז הוא היה כבד פה, ואהרון היה לו לפה. זה מזכיר את המקרה הזה של משה רבנו, מה שהוא פתאום שינה. מה אמר לו הקצין? אתה יודע מה? אני לא ארוג אותך. קח את התפילין ותיכנס בפנים ותניח לפני שאתה יוצא למסדר. ואז הוא עשה מצווה לכולם שיתר יהודים יוכלו גם להניח תפילין. זו הייתה ההצלה הראשונה שלו. גם הייתה לו עוד הצלה אחת שהתפילים הצילו את כל הקבוצה. ומתי זה קרה? הרוסים התחילו להתקדם, האנגלים מתחילים מצד הצפוני, האמריקאים מצד המערבי מתחילים להתקדם, הגרמנים מתחילים לברוח, חוזרים רוצים לחזור בחזרה לגרמניה, כולם בורחים. ואז שהאנגלים התכוונו למטהאוזן, למחנה הזה, לשחרר אותם,
הכילו את האוכל שהיה להם, שהיהודים יבואו, יאכלו אותו וימותו. ואז יהודי אחד אמר, תיזהרו, האוכל הזה מורעל, בואו נצא החוצה, נחפש אוכל. ואז היה להם כך, הם לקחו את השינלים, את המעילים של הגרמנים שברחו, שהשאירו, ואז הם יצאו איזו קבוצה של יהודים, והלכו בצורה של טס, אז אמרו זה טס, קבוצה, ופתאום מגיעים האנגלים האלה, וצועקים, על זה עומד קצין אחד, גבוה, בראש האנגלים, ועוצר את הקומנדקה שלו, וצועק לקבוצה הזאת, הלט! גרמנים הלט! אז הם צועקים שם, אומרים, אנחנו לא גרמנים, אנחנו... אז מה אתם בגדים? אתם הרקתם את כל היהודים פה, עכשיו אתם בוכים, אתם אומרים שאתם יהודים. והמפקד אמר לראות בהם. אז זה התחפש אותו היהודי שהיה לו, אני אגיד לך את השם שלו, ואתה מכיר אותו. שם איזה אחר כך אני אגיד לך. ואז אותו היהודי, הוא לקח את התפילים מהכיס, מתוך השינל, ורץ לקצין ואמר, רואה לקצין, הנה, אנחנו יהודים, היה לנו כך, ושמצאנו את זה, הרעילו את האוכל, ולקחנו את הבגדים שהם ברחו, שלא לנו כך, ואנחנו באנו, הולכים לחפש אוכל. והנה הוכחה, הנה תפילים, אנחנו יהודים, זה התפילים היחידים שיש לנו לכל התפילים. זה התפילים האלה, הוא ככה הרעיל. ואז, אתה יודע מה קרה? הקצין ירד מהקומנדקה, בא ליהודי וחבק אותו. ואתה יודע למה? הוא גם היה קצין יהודי. הוא היה קצין בצבא אנגליה, הוא היה יהודי, מתחבק ונתן פקודה להביא להם אוכל, והם אכלו. עכשיו, אם לא התפילים, היו עוד פעם מרגישים, אבל זאת אומרת, התפילים האלה פעמיים הצילו אותו ואת הקבוצה שלו. אז תדע לך, התפילים האלה יש להם איך הם זכורה וצריך לשמור אותם.